אני יכול, אני לא יודע אם אני מדחיק אוזן לצו. אנחנו מדברים משהו ספציפי אבל? ספציפי לחלופין, זה לא תורך. אוקיי, משהו שקשור אליי או לימוד אחר? אליי. לא, אבל לימוד הזה או לימוד אחר? לימוד אחר. אוקיי. אבל השאלה הייתה... אני אוסיף לך עוד מידע. הרבה פעמים אתה מפסיק להבין לימוד אחר, לא בגלל שהפסקת להבין אותו, אלא בגלל שאתה מתחיל, כי משהו בו נראה לך לא הגיוני, לכן אתה לא מבין אותו. וכמו נגיד, הסבירו לך משהו, אבל אתה לאט לאט בתוכך קולט שזה לא הגיוני, ואז אתה לא מבין. עכשיו, זה לא שאתה לא מבין. אתה מבין ומבין שזה לא נכון. מה זה נקרא להבין? להבין פירושו היכולת להזדהות מבחינה נגשית עם רעיון. יש רעיון, אני מצליח להרגיש שהוא נכון, מבין אותו. לא מצליח להרגיש שהוא נכון, לא מבין אותו. ואם יש רעיון, נגידו לדוגמה פעם, האמין באלוהים. הקלאסי, הרגיל. עכשיו הוא לא מצליח להבין מה הם רוצים בכלל. עכשיו, זה לא שהוא לא מצליח להבין. הוא מבין מה הם רוצים, אבל הוא מבין שזה לא נכון עד כדי כך שהוא לא מצליח להבין אותם. אתה מבין? זאת אומרת, אתה עדיין מבין את הדרך הקודמת, רק שהתבגרת, והתפיסה שלך כבר לא מצליחה לתפוס את השאלה. כאילו שיש לך את התשובה שאתה כבר לא תופס את השאלה. זה כמו נגיד שלך, קשה להבין ילד, את החוויה של הילד, שלא מצליח לעשות משהו מסוים. כי אתה כבר שכחת את התחושה, אתה אומר, אני כבר יכול, אני כבר לא מצליח להבין אותו. אבל אתה גם מבין אותו, אבל אתה גם מבין את המעבר. זה מה שאני חושב שקורה לך עם התפיסה האחרת. זה מה שאני חושב. עכשיו תמשיך. היות ואני לא מבין, אבל זה כבר לא שאלה. עכשיו, זה לא משנה, תזרום השאלה. אנחנו מדסקסים את הנושא, אוקיי. אני לא מבין מהות השיטה בכלל. איזה שיטה? קוראים שיטה חדשה. מי? המורה הקודם. אוקיי. שינה לגמרי את הדברים, כאילו, פסל מה שהיה ועזב את זה, התחיל עם משהו חדש לגמרי. אני לא מבין להרבה לא מבין. אוקיי. חלק הולכים עם אמונה, ואני לא מבין מה זה אמונה, אני לא מבין, אני צריך להאחז במשהו מסוים. אני יודע, ואני יכול להגיד לעצמי למשל, תשמע, אתה תהיה במצב מסוים של החוי של האחדות, אבל... זה לא קשור למה שיש, זה גם קשור. אתה רוצה שאני אעיר לך משהו באלף? תקשיב. אתה אמרת, חלק הולכים עם אמונה, ואני לא הולך עם אמונה, נכון? בעצם זה שאתה מגדיר את עצמך כתלמיד של מורה, זה אומר שאתה באמונה. זה עצמו, זה שאתה אומר, הוא המורה שלי, הוא החליף את הדרך, אני התלמיד שלו, זה אומר שאתה באמונה. אין דבר כזה תלמיד, אתה לא תלמיד שלי. נגיד כלפיי, אל תהיה תלמיד. כי להגיד, אני תלמיד, פירושו אני באמונה. אל תהיה תלמיד. תגיד, אני בפני עצמי, וכמו שאני... הוא רק, כמו שאני קונה נעליים, אני עכשיו קונה מידע. תבין? אבל הוא לא המורה שלי. עכשיו, אני בודק את המידע, אני אחליט אם המידע הזה טוב או לא. ואם הוא יחליף את דעתו, שלך לזצל. אני אבדוק אם זה טוב או לא. קח דוגמה. אני כבן אדם. מבחינה אופציונלית, אני יכול פתאום לחזור בתשובה, אני יכול הכל. מבחינת פתאום אתה יכול, לא יודע, פתאום הלכתי ברחוב, קיבלתי מכה בראש בעמוד, השתגעתי, בסדר? אז מה זה אומר על מה שלימדתי עד עכשיו? כלום. השאלה היא, מה זה אומר באופן יחסי? יהיו מטורפים שיגידו, אתם רואים? הנה, הוא בסוף חזר בתשובה, נניח. זה אומר שמלכתחילה היו פסיכים. כי אם אתה לומד ממני כתלמיד, אז אתה בבעיה רצינית. אתה לא אמור ללמוד, זאת אומרת, אתה אמור, אני לוקח את המידע, יש לי שאלה בבטן, לוקח את המידע, בודק אם זה נכון או לא נכון. כאילו, שכח את ה... כאילו, את הלבוש, תבין? כאילו, אין משמעות למה אני עושה, למה אני אומר. המשמעות היא מה אתה חושב על מה שאני אומר, לא מה אני אומר. אוקיי. תבין, עכשיו, ברגע שאתה מגדיר את עצמך כתלמיד של מורה, ואתה עוד אומר, תראה, הוא החליף לי את הדרך, אני לא מבין אותו, אתה בבעיה רצינית, כאילו... אז מה אם אני לא מבין אותו? אני מחויב להבין אותו? אני לא אמור להבין אותו, אתה אמור להבין את המציאות. מה אכפת לך ממנו בכלל? הוא עזר, הייתה לך שאלה, באת להבין את המציאות. אני לא מוציא קשר בין המציאות למה שאני מלמד, זה הבעיה. אבל למה אתה צריך למצוא קשר? מה לך ולא בכלל? למה אתה בכלל מחפש את הקשר? יש לי שאלה. מה שעכשיו מסבירים שם, אתה מוצא את הקשר? לא, אבל אתה לא מותחק מזה, למה? כי לא מצפה למצוא שם קשר. אבל אם אתה מצפה למצוא קשר בין מה שהוא אומר למציאות, זה אומר שאתה תלמיד שלו, זה אומר שיש לך אמונה. תכף דוגמה. נגיד שיש מקום, חנות,
שמוכרים שם אוכל. אתה הולך, קונה, הולך, קונה אוכל. יום אחד אתה בא, סגור. כתוב שלט, סגרנו, עברנו, אתה מסתכל פנימה, רואה חנות ריקה. מה אתה עושה? ממשיך לבוא כל בוקר ואומר, אתה יודע, אני מאוד מוטרד. אני בא לפה ואין פה אוכל. או שאתה פשוט הולך לחנות אחרת ובזה נגמר הדיון. נכון? מה אני בא לומר? אתה לא פייר. עכשיו, מה? לא, לא קורה. זה מה אני משך לפייר. לא, זה אותו דבר, זה אותו דבר. תראה, אם זה מתוך מקום... אני אומר את זה בצורה כמותי נכונה, אבל אני אומר, זה לא פייר כאילו. אני אומר, זה פשוט מדי. כן! אם אתה רוצה, אני יכול לסבך, אבל אחר כך. סיפורים כאלה. מה אני מתכוון לומר? אני מתכוון לומר, אם מלכתחילה אתה מאוהב בחנות הזאת, אתה כמו בן אדם שהוא מאוהב במניה. אני מאוהב במניה הזאת. אז מה קורה לכם? אתה מתאהב במניה, אתה מפסיד. בשלב כלשהו, לכל עסק יש את המחזוריות שלו. בשלב כלשהו, העסק הזה ירד, ואתה תישאר שם רק התאהבת במניה, ואז אתה גם תפסיד את הכסף. אבל אתה לא אמור להתאהב במניה, אמור, היום, אני חושב שזה ירוויח לי כסף. אני קונה, או לא מוכר. לא מוכר את הקיים, קונה חדש. חושב שזה לא ירוויח לי כסף, מוכר. בדקתי אם אני מזוהה עם העניין הזה או לא. היה חלקים שאני מזוהה, שאני ראיתי אותם, וברור שזה כמו מניה. אפשר לנסוע עליו להציץ. זה לא מזניין בכלל. זה מאוד ברור לי, הכיף הזה. לסגר לך את השאלה? אני חושב שהגעתי באיזה מקום שאני לא יודע, ואני צריך לעשות. אוקיי, מה הבנת מה שדיברנו? לגבי מורה ותלמיד, מה הבנת? מה התחדש לך ממה שדיברנו עכשיו? קודם כל, שאם אני מזוהה בתור תלמיד, אני רואה שבתור מורה, אז ברור שכבר יש לי איזו אמונה מסוימת, שאני כבר מזוהה עם אמונה. שהוא יסביר לי או שאני... שהוא יביא את הכל מתנה ואני אהיה בקיצור עם זה. לא, שזה בסדר לצפות, אתה יכול להגיד, אני מצפה שיתנו לי מתנה. בסדר. אבל שתקלוש שאתה בפוזיציה של לצפות. זה בסדר לצפות, אבל תקלוש שאתה בפוזיציה של לצפות. זה מה שפתאום נכנסתי בראש, אז ככה אמרתי שאני צריך לראות. אוקיי, אוקיי. כן, אבא ובן, צריך להפסיק לראות אבא ולהתחיל לראות את הדברים נכון, וכמו אני צריך לראות משהו כזה. שאלות על הנושא הזה? הבנו? הערות? משהו? הבנו? אתן לכם דוגמה, נגיד ביהדות לדוגמה, יש חזק את הקטע הזה, את הקטע של ההיררכיה. יש את אלוהים שהוא בראש הפירמידה, שעליו לא שואלים שאלות, יש מתחתיו את משה רבנו, שהוא איש הקשר, זה כמו במאפיה, תקשיב, אתה לעולם לא תראה את ראש המאפיה, אתה רוצה, יש אנשי קשר. כאילו, אין לך גישה למקורי, יש לך זה, דרך אנשי קשר.